ערב טוב לכולם. הרגע התחיל דו-קרב לאליפות העולם בין רועי רוסטי ישראלי, שהוא בכיר שחקני המשחק בארץ, לבין יריבו הפולני, שמאוד אגרסיבי ומסוכן. אנחנו במשחק הראשון, זה דו-קרב בין 10 משחקים, כאשר ראשון שמגיע ל6 נקודות, הוא לוקח את הדו-קרב, יכול להיות שימשיכו לשחקו את כל 10 משחקים, ויכול להיות שיפסיקו ב6 משחקים, זה לא משנה. הטבלה של האליפות היא 32 שחקנים, זאת הטבלה שאני אעשה עליה שר, רק רגע, נראה את המצב. זהו סיבוב השני מתוך 5, כאשר התחרות היא בשיטת ההדחה הכפולה. המשמעות היא שאם הפסדת דו-קרב אחד, אתה עדיין יכול להמשיך להילחם על האליפות. יש אפשרות לחזור גם מבית המפסידים. אם הודחת פעמיים, אז עפת מהתחרות. אוקיי, אז בואו נראה קודם כל את המשחק עצמו. שלא מצליח לשתף, אוקיי. זהו, זה המשחק עצמו. המצב הוא, השחור הוא די מוגן, אבל נראה לי שחסר לו קצת כלים, אני לא ספרתי בדיוק, קצת חומר. המלך של לבן גם כן יחסית מוגן. אוקיי, זה המסע הראשון, הוא לקח בקריב בג' 7, כי הרעיון שעל מלכה מכה ג' 7 כנראה פרש ניצב בבית 5, ואת המשך אני לא רואה, פשוט הרץ תלוי, זאת אומרת אם מלכה מכה בג' 7 אז פרש מכה בזה 5, ויש כל מיני איומים על ח' 7, לא במיידי אבל עדיין. רועי מבזבז די הרבה זמן, בסוף מחליט ללכת על זה, לקחת בג' 7, אוקיי. פרש מכה זה 5, רץ ח' 6, מסע מאוד חשוב בשביל להגן על הערוגות השחורות שלא הכי חזקות בעולם, ורעיון של לנסות לתקוף בערוגות לבנות בעצמך. עכשיו, כפי שאמרתי, היריב שהפולני שלו מאוד מאוד אגרסיבי וגם מאוד מסוכן, הוא מקריב בו' 7, דבר שרוב השחקנים בתבל לא היו עושים, בשביל לנסות להשתלט על הערוגות הלבנות, ויש עכשיו הקרבה בו' 2, הקרבה נגדית, כנראה רועי חושב שיש לו מספיק כלים לתת מעט, אני לא בטוח בזה, אבל כן, לבן חייב לקחת בו' 2, כי אחרת הוא יתפרק פה די מהר, אני מאמין, כאילו צריך להיכנס ל-2, אני לא יודע למה הוא חושב, אולי מלכה 8, הוא חושב כנראה על מלכה 8, אבל צריך השני יבוא לו' 8 ויגן על כל מיני כניסות בו' 7, חוץ מזה, אני לא רואה מה יש לו עוד לעשות, כאילו להכניס חיה בו' 7 אז צריך ייקח, ואם פרש מכה אז נציב חיה בו' 2 וננסה לתת את אותו דבר מה שאנחנו נעשה אחרי מלך מכה ו' 2, חוץ מזה, כן, הוא כאילו עדיין מתלבט בין מלכה 8 ולקח בו' 2, בסוף לוקח בו' 2, פרש היה כנראה מתבקש, משהו יותר טוב, כן. עכשיו עוד צריך בו' 2, מלך ד' 3, צריך מכה ד' 2, אסור לקח ב4 כי זה די מהר וזה יהיה מעט כנראה. טוב, רועי חושב על צריך מכה ו' 2, צריך בו' 2, להציב את הצריך בו' 2, אני לא רואה אלטרנטיבה אחרת, אולי פרש בזין 3, מכה, צריך בו' 2 נראה הכי טבעי. עכשיו מלך ד' 3 כנראה אז המסע אמור להיות, כי על מלך ד' 1 נסיון לברוח, יש כאילו כל מיני, מלך A1, זה מסע מעניין. טוב, נראה לי צריך לברוח לו' 8, לא, אבל אסור, כי אז כאילו משהו בו' 7, צריך מכה ו' 7, מלכה ב8, וזה ימת. פרש ד' 7, מגן על ארוכה ו' 8, מגן על ו' 7, מסע יפה. אני לא בטוח שמלכה ו' 2 הקטעי, זאת אומרת, כרגע, כן, כי זה מת בזה 8, זהו, חבל.
לא היה מספיק כלים להתקפה, חבל מאוד, פתיחה לא טובה, מקווה להמשך טוב יותר. טוב, איטלקית, פתיחה די שכיחה בקרייזי האוס, עם החלפה בדלת 4, פרש A5 זה מעניין, מהיום כמובן לרץ, רץ A2 נראה לי, רץ ב3 רוצה להמשיך את הלחץ על F7, מהפרש פה אני לא בטוח שזה רעיון כזה טוב, פרש F6, אוקיי, פיתוח כלים, רץ F4 כמו בשחמט, פרש Z6, טוב, רץ Z5, כן, נראה סבל, כי חשבתי לשים חיה ב-H6, אבל פשוט לוקח את הרץ, לוקח וצריך Z8 ואין לבן כלום, חבל להקריב את הרץ. כאן מאוד חשוב, הנה שחור עושה הצלחה, עכשיו חיה ב-H6 נראה לי די מתבקש, דבר או מסע אחר זה פרש F5 גם מאוד חזק. כן, יש לו זמן לחשוב. מלכה D2, רעיון להצליח גדול ולנסות לתקוף H4, H5. כן. G5, לא אוהב את המסע הזה, מחליש את הערוגה ב-D6 מאוד אפילו, כן, פרש F5 עכשיו עם תוספת כוח, ומחליש את ה... כאילו, עכשיו זה לא נורא, אבל כאילו עדיין ב-G7 זה חולשות, וכאילו כל מיני ערוגות לבנות חולשות, אפשר להיכנס מ-D5, ולא אהבתי את המסע בכלל, לא יודע למה הוא עשה את זה. פה זה מעניין, אסור לקחת, כי אז לוקחים פרש ומציבים פרש ב-F3, אבל כן אפשר להצליח פשוט לקחת ב-7, כאילו כל מיני דברים כאלה, ואז להוציא את המלכה, כן, לקחת ב-7 נראה סבבה, ואז לוקחים ב-F6, כי לא טוב להגיע מיד לפרש ב-5, כי פרש ייקח, ובקרייזי שני כלים שווים מלכה, וזה סתם פשוט ישחרר את השחור מהלחץ. אז פה בדרך כלל לוקחים ב-F6, ואז לוקחים פרש ד5, או מציבים משהו בדלת 5, וזה נראה לי מה שהוא יעשה, הוא צריך רק להיזהר לא לחטוף ב-4, זאת אומרת פרש, עכשיו אם מלכה מכה אז פרש דלת 5 כנראה, ואם חייל מכה אז אפשר להציב משהו בזין 7, כן מלכה מכה פרש דלת 5 נראה טוב, נראה מאוד מבטיח, פרש ח' 5, למה דווקא זה? אוקיי, בסדר, רוצה אולי כאילו אם מלכה תזוז ל5 כנראה פה ותאיים על הפרש, זה מה שהייתי עושה בשחור, כן, עדיין פרש מכה זין 7 נראה לי מבטיח, אבל שוב צריך להיזהר על כל מיני רעיונות נגד של לקיחה בזין 2 ופרש ב-F3, אז לא יודע, כאילו, זה כנראה צריך איכשהו להגן, צריך לשים רץ ב-F3 ועל לקיחה צריך זין 1, כי אחרת לא טוב המצב. לא אהבתי פרש ח' 5 האמת, קצת תמרני מדי. רץ ב-F3 הייתי משחק פה, טוב רואי חושב, כאילו לא מסתם, אז יש שם מה לחשוב פה. אני מקווה כן, על רץ F3 יש פשוט רץ בזין 4, כן, זה מה שעשה, עכשיו יש רץ בזין 4, ועדיין צריך זין 1 כנראה, רץ בזין 5, ומה אם חייל בזין 4, ב-4? היה פה. זה מה שצריך לעשות. כאילו להרוויח כלי, לפחות. או לזוז עם המלכה גם בסדר. נניח ל-A2. כדי לשמור את החייל להתקפה. אבל שוב, רץ פה הוא מאוד חזק, הייתי מעדיף להיפטר ממנו, ובמחיר של להציב חייל. או שלא, זה לא רווח כלי, אני שכחתי. טוב, חייל ב-3. אני פשוט שמתי חייל פה בעבר, היה לוקח עם הפרש ומרץ. אז זה לא... אוקיי, עמדה לו משהו, האמת. אין לנו כלים בשרוול. נראה לי צריך לברוח עכשיו להצלחה גדולה, ולהקליף עם על חטא מקיזה, מה עושה? רוצה להחליף מלכות, למה? הוא מקווה מאוד שיהיה לו גם פרש וגם מלכה, שוב, לא יודע מה הוא רוצה. מלכה דלת 5,
טוב, עכשיו הוא מצליח, היה צריך קודם, יכול לעשות את זה. עדיין הוא מקווה איכשהו להשיג את הפרש, ואז כאילו, אבל שוב, הרץ הזה מאוד חזק, כאילו אין לה אפילו כניסות בשבע ודברים כאלה. מה שחור, כן, שחור, אין לבן אפילו כלי להציב, הוא חייב לזוז מהפרש לבית אחת, ועכשיו אפילו חייל באלף שלוש נראה לי יכול, טוב אין לו מספיק, יש פרש ב-2, כן פרש ב-2, או לקיחת, לא פרש ב-2 הייתי עושה פה בשחור, או לקיחת ב-3 בשביל להיות רגיל להתקפה, כאן זה לא חשוב החומר מבחינת הלבן, אלא כמה שיש לשחור, אם זה מספיק למט או לא, כל מיני אופציות לשחור, בעיה שגם זמן אין לרועי, אז לא פשוט. כן, חי ב-2. חזק מאוד. טריק ידוע, ששמים חייל מהצריח עם שח, בדרך כלל שצריח, כן, צריך זין אחד, לפחות להיכנס לטור, לנסות להשיג שם משהו, כי במקרים מסוימים הרץ הזה יהיה מרותק, ונוכל להכניס נניח פרש ב-7, ואז פרש ב-6 ומעט חנק, אני אופטימי מדי, אבל זה משהו שיכול לקרות. טוב, מצב קשה בלתי אפשרי, אפשר להיכנע פה, באמת. מאיים אחד מלכה, נקודת 2, בסדר, פרש מכה. נצטרך שם, שפרש מכה עם שח, מלך את אחת, ואז אולי אפילו מלך וו אחד, שנייה. אין פה מת, מלכה בית אחד, מכה, טוב, עושה משהו אחר. רצי מלכה בית אחד, מלך דל 2, פרש וו 3, מכה, וזה מת פשוט. אז הוא לא ראה את זה כנראה. שאני לא ראיתי משהו, אבל זה לא משנה, אבל אני אפסיד את זה כנראה. כן. במקרה משהו ממש בלתי צפוי. מלכה מכה זה גימל 2 פשוט. אומר במשחק, מסע הבא, כן. 2-0 לפולני. וואו, לא ציפיתי לזה. רועי לא פחות טוב ממנו לדעתי, אבל משהו לא הולך לו בקרב הזה, לפחות בהתחלה. מקווה שיהיה משהו יותר טוב. יצא לי לשחק איתו אתמול בתחרות מול היריב של רועי. אוקיי, אותה פתיחה כמו במשחק הראשון, והוא פירק אותי איזה 4 פעמים בלבן, ובשחור אני דווקא ניצחתי אותו במשחק אחד שאני הייתי בלבן, וניצחתי אותו. למה לא לקח בבב אחד? את זה אני לא הבנתי, למה לא פרש 4 פשוט? לאיים על דל 2, טוב. שוב, שחור לא מפותח, ולבן הולך לנצל את זה כנראה. אנחנו בעמדה די דומה למשחק הראשון, שוב, עוד בדיוק אותה עמדה, זה לא די דומה, בדיוק עכשיו הוא לקח בגימל 7, הוא שוב ייקח בגימל 7 כנראה, זה מה שעשה במשחק הראשון, זה בדיוק אותה עמדה. עכשיו, פה, כן, שוב, בזה 5, הוא צריך לחשוב מה עושים, אולי לקח בגימל 2 מיד, כן, לקח בגימל 2, אני לא רואה סיבה שלא, אין לו מעטים, אין לו כלים כבדים, לכן אין לו כל מיני מעטים כאלה. זהו, זה מסוכן עכשיו קצת מסוכן לקחת, עדיין הייתי לוקח, אני חושב אין פה מעט, שח, לא, זה מסוכן, יהיה לו 2 פרשים, זאת אומרת, אם פרש מכה, מלכה מכה, פרש ח' 6, מלך זז, פרש ו' 6, כאילו, לא, אם פרש ח' 6, אם לא לוקח פרש ו' 6, אם מלך זז, אז כל מיני שחים נסתרים, ואם מלך זז מיד, אז אפשרי. אז רץ מכה בזה 7 וההתקפה עדיין נמשכת. זאת אומרת פרש ג' 2 זה לא כל כך בריא. מה שכן אפשר לעשות אולי, לקחת בבית 1 את המלכה, כנראה הוא מתלבט בין זה לזה, ואז כאילו אם לוקחים את המלכה, אז אסור לקחת את המלכה בכלל מלכה בג' 1, כנראה אסור. כן, אסור בטוח, לא כנראה. אוקיי. מאוד פשוט, פרש מכה בית 1, רץ מכה ג' 7, מלכה בג' 1, משהו מציב בזה,
בדלת 1, ואז מלכה מקבל דלת 2 עד. ואם הוא בורח ל-2, אז רץ בזין 4 שח, ועדיין במסע הבא מלכה מכה דלת 2 עד. אז פרש בבית 1 נראה לי זוכה פשוט. או לפחות מרוויח מלכה. לא הייתי אומר זוכה, זה קצת יומרני, אבל כן, פרש מכה בית 1 נראה לי מסע אחלה. אלא אם כן אני מפספס משהו, שלא נראה לי. כי אין ללבן גיל כזה, אם הוא לא עשה את זה, הוא שם חי בגימל 3. אוקיי. חי בגימל 3, נראה גם סבבה, אבל מלכה, טוב, הוא לוקח מלכה. חי מכה, ואז מלך A2 כנראה, כי אסור לקחת בגלל שלוקחים משך, ויש לה מלכה ביד, כן, מלך A2. טוב, רד זין 4 בשביל, או לחט 5 בשביל גם לשמור על לחט 7, מסע מאוד חשוב, זה מסע הגנה התקפה, הוא גם מתקיף את המלך וגם מגן על ו' 7 בהזדמנות, עכשיו הוא הרבה בניחותא לוקח את המלכה בבית 1, נראה לי יכול לעשות את זה קודם, לא יודע למה לא עשה את זה, אוקיי, עכשיו, טוב, צריך מכה, לא רואה משהו לשחור כרגע, מלכה פה ולהרוויח כלי, אולי, שוב, אבל הכניסות האלה בבית 5 לא כיפיות כרגע. לא, יותר חזק, מלכה פה, אין לו רץ להציף, אז חייב להציף פה פרש או מלכה זה קצת פשוט בזבוז, מלכה בגימל 4, נראה לי זה המסע, כן, מלכה הוא הציף בכל זאת, אז לוקחים פשוט את הרץ ומאיימים על ריתוק בגימל 4, נראה לי זה המסע. אלא אם כן יש לו ללבן פרש, הוא לקח את המלכה, לא יודע, וחייל פה, כן? חייל בגימל 2, גם אפשרות. צריך אבל להיזהר עם כל מיני מטרי חנק, טוב שיש את הרץ בחט 5, כי צריך לפה ומלכה לפה לא עובד. פרש לפה ומלכה לפה זה לא עובד, כי רץ מגן. עכשיו, מלכה בגימל 2, וואו, מאיים דלת 1, וסתם צריך בדלת 1, או צריך זה אפילו בשביל להיים לקחת. הוא מנסה, אז יש לו מלכה ביד, וואו, זה לא טוב, זה מעט פשוט, כן. יש לו מלכה ביד. כן. לא, אני מאמין שאי אפשר לצאת מזה, כן, מעט, 3-0, וואו. לא טוב, לא טוב. צריך לשנות דיסקט. אני אוהב אבל לקח פה ב-5 ולשחק דלת 4, אני מאוד אוהב את הפתיחה הזאת. כאילו להקריב את הכלי על ההתחלה ולפתח ממש כל הכלים, וזה הולך לי ממש טוב לאחרונה. משום מה לא עושים את זה הרבה ברמות הגבוהות לפחות, אבל אני אצלי מאוד אוהב את זה. חייל בחד 6, כן. עכשיו עמדה, סוף סוף עמדה טובה ללבן, שלמה איך אנחנו מנצלים את זה. רץ בזין 7 זה מעניין, רץ בחט 4, רוצה לרתק את הפרש, כל ההרוגות השחורות חלשות מאוד. הרעיון שני זה פשוט להביא את הרץ השני לפה. כל מיני הקרבות מלכה ממש מסוכנות, כי מלכה פשוט נכנסת כמעט לזין 7. כל מיני רעיונות כאלה. למרות ששוב, הנה כאן למשל רעיון הזה טוב, כי אסור לקחת, לוקח וזה מעט בזין 7. אז במקרים במדות כאלה שחייל בחד 6 וזה, עכשיו פרש זין 5 נראה טוב, עכשיו לא, כי מאבדים את הבייר וימשך, אבל נניח מוצאים את הרץ ל-2 ואז פשוט מצא מאוד חזק. נראה רץ ל-2, רץ זין 5 פשוט, כן, נראה יותר חזק, כן, כמובן. גם חשוב לשמור את הרץ בו"ב 1, בשביל לא למנוע את הכניסות בחט 3 ובו"ב 3, כאילו בחט 3 בעיקר. הנה, עכשיו רץ 2 הרבה יותר חזק, כי מאיים. אפשר גם לקחת, לא עושה את זה. הייתי משחק רץ 2, גם מפתח את הרץ, עמדה טובה, גם מאיים לקחת את הפרש, אבל בסדר, זה גם רעיון. שוב, אותו סיפור, אם לוקחים בדלת 5, לוקחים ב7, ואסור לקחת את הרץ, כי יש מעט בזין 7. אז
אז רוי עשה את זה הרבה יותר חזק אפילו. ועכשיו הוא מאיים בעצמו לקחת ולשים מת, טוב, זה עמדה זכויה. סוף סוף, טוב, לא נקדים את המאוחר, אבל נראה שלבן זה כן, שחור נכנע פשוט. אין לו איך לצאת מזה, יופי, רוי. יאללה, בוא נחזור, נעשה את הקאמבק כמו שצריך. עכשיו אני חייב, זאת אומרת, זה בית המנצחים כרגע. גם אם רוי מפסיד, חייב כאילו לציין שגם אם רוי מפסיד את הדו-קרב הזה, הוא עדיין לא מחוץ לתחרות, הוא עדיין יכול לנצח בבית המפסידים ולחזור להילחם על אליפות העולם, אבל שם זה גם הרבה יותר סיבובים וגם יותר קשה, לדעתי. זאת אומרת, אולי יותר קל מבחינת היריבים, הרבה יותר דו-קרבות, ועכשיו פה הייתי משנה את הפתיחה, שוב, אני לא אוהב איך הוא מגיע לעמדות האלה ומתקשה בהן. צריך אולי רצי 7. אני גם ניסיתי כל מיני פתיחות נגד היריב הזה אתמול, ופשוט לא הלך לי, הוא פשוט הוציא אותי מהלוח בכל משחק ששיחקנו. אבל זה עדיין אומר שלא צריך לשנות, כי הפסדנו די בלי קרב, הפסדנו, כאילו הפסיד שני משחקים בשחור, כמעט לא הקרב שם. אוקיי, עכשיו זאת מעניינת, אני חושב שאיכשהו לנסות להגן, לא יודע, כאילו אני באמת לא יודע איך לעשות את זה, אולי עוד פעם הוא נעשה רץ בשש, הוא לא חושב על להגן, חושב על להקיף. עכשיו הייתי שם את הרץ בדל 2, מאיים על הפרש, נותן את הטיב הזה, למעשה בקרייזי מאוד חשוב, ההחלפות כלים זה פשוט נקרא כהחלפה, זה לא כהקרבה, זאת אומרת צריך שובל רץ בקרייזי האוס. אוקיי, רץ בזין 5, כן, יותר חזק אפילו. טוב, אם ניקח בשח זה לא יזיק, אפשר לקחת בשח פה אחרי זה, כן, בדיוק, לקחת בדל 3, מאוד מסוכן. ואולי אפילו להקריב את המלכה, פה יש עילה בשביל להקריב את המלכה, ולשים חייל, או לקחת טוב, לא מתחיל, בסדר, אוקיי, רץ בבש, לא יודע, חשוב מאוד לציין שלבן יש רק פרש, בצד, אז כן אולי אפשר לשקול לקחת בדל 5, אבל לא צריך זל 8 פשוט. צריך לשמון נראה לי המסע, או פשוט להתעלם ולקחת, לא יודע, לקחת בדלת 4, להגן ברף 6 גם. לא לקחת בדלת 4 זה המסע. כי פרש מכה, מלך לפה, רץ לפה, מלך לפה, פרש זה, אז לא צריך זה 8, גם סיפר לו. זה נראה לי הכי טוב, נת הגנה. טוב, חייל מכה, אין לו משהו יותר טוב, פרש לפה וזה. כן. רץ לחד 6 הייתי משחק עכשיו. למרות שאז יכול להיות הקרבות ברף 6 ושתילות ב-5 או זית 5. לא פשוט. פשוט. לא, בכל זאת חייל בזין 7. ואז שוב חייל בחד 6. או רץ ב-7 אולי. רץ ב-7 נראה מעניין. לא, אבל אז פרש בזין 7 ורץ בחד 6. לא טוב. אתמול ראיתי את הדו-קרב של רבומן יאסר סרואן, כאילו שחקן אמריקאי מאוד ותיק ואחד החזקים במשחק הזה, אז הוא בעמדה די דומה, כשאימו לו על המלכה פה הוא פשוט הזיז אותה לחד 8, והיא הייתה פה הגנה בצורה מושלמת, כן? אבל חשבתי כאילו רץ בחד 8 לשים, אבל שוב זה לא... מצבים שכאלה, שעוד פעם, שללבן יש המון, כאילו זאת אומרת, המון התקפה, אבל אין לו כלים בחוץ, חשוב מאוד לנסות ולשמור כמה שפחות להחליף כלים. וזה מה שרוי כנראה מנסה לעשות, אבל שוב זה לא כזה מצליח לו. זאת אומרת, עכשיו לבן מאיים בלקחת ב-6 ולהרוויח מלכה.
מלכה מלך כזה פתוח, זה כמעט תמיד הפסד, אבל עדיין יכול להיות שבכל זאת, בכל זאת, הנה, מלך לקח עם המלך, זה מאוד חשוב. שוב, יש לו מלכה וחייל בחוץ. מלך בדלת 8, בדרך כלל זאת תערוכה מאוד, מאוד די בטוחה עבור המלך השחור, בכלל עבור מלך. והרבה פעמים כשמפנים את הערוגה הזאת, יש המון מנגנוני הגנה שמאפשרים, כאילו הנקודה הזאת מאפשרת המון מנגנוני הגנה, במיוחד שכאשר כל הערוגות האלה די שמורות. ושוב, בעיה שאין לרועי זמן בכלל, הוא השקיע המון מאמץ ואנרגיות לנסות להגן את העמדה הקשה הזאת, ובכל זאת הוא מנסה. עכשיו אולי רץ זין 4, או לשים רץ בזין 4. כן, לשים רץ בזין 4 בשביל לנסות לקחת את 4. אוקיי, זה יכול להיות מעניין. טוב, לוקחים עם הפרש בשביל... הוא מסיח פשוט את הפרש מידלת 4, אבל אין ברירה, חייבים לקחת עם הפרש. ועכשיו יש כל מיני איומים אוקיי, שח ב-6. אם צריך רב 8 כזה, צריך ב-3, אוקיי, שמעל כזה, זה 8, טוב שהוא שומר את זה, הוא שומר את הערוגה ב-7, זה עדיין לא מעט, אבל די עבודה, בכל זאת, הרבה חומר, רץ מכה חייב עם הרץ הזה כמובן, אפשר לקחת, שם נראה לי לקחת ב-8, הוא לא רוצה לקחת סיכונים. טוב, אנחנו ממש על השניות. זה יקרה נס אם רועי יצליח לצאת מזה. כל מסע שלו דורש, אפילו אם זה לא עבוד לגמרי, כל מסע שלו דורש מאמץ ו3 שניות על השעון, גם 2 שניות תוספת זה כמעט בלתי אפשרי. נגיד דבר כזה. טוב, נראה לי מצא מת לבן, זה אפילו לא קשור בזמן. חי בחד-6, חי ב-6, וחי בזה 5, לא, בורח, ולרד זה 5, טוב, עדיין אולי אין מת. הפרש בזה. לא, 2 פרשים צריך להיות פה מת, לא מצליח. אוקיי, שרק בזין 8, בא לפה, שרק בוו 6, בא לפה, מלכה יוצאת, וואו. לא יודע. אני לא מאמין שהוא יצליח לברוח מפה. אבל קוראים ניסים בקרייזי אוס. זה לא נגמר עד שזה נגמר. ו4 שניות על השעון אפילו, כאילו, פשוט לקח את הצריח. והשנייה, פה לוקחים בדלת 4. ולא רק אני רואה את השעת מזין 8, או שראה וריק שאין שם כלום. רץ חד 3 עכשיו. לא, אבל זה לא מספיק. כאילו רץ משהו יציב, רץ מכה זין 2, משהו בחד 1, ועוד צריח יגיע. כן. טוב, אין ברירה, חייבים לקחת. כן, הוא פשוט מציב כלים בשביל שללבן יהיו פחות כלים להשתיל בהתקפה הבאה שלו. כי עכשיו צריך לפה וגמור. כן. עכשיו לקחת את המלכה. הרעיון שלו שעכשיו יש לו רק רץ פרש וחייל בהתקפה. יכול להיות שזה מספיק, אבל עדיין הלבן צריך להתאמץ. כי השחור מהים עכשיו צריך מכה זין 1. צריך מכה 1. אז יכול להיות בכל זאת רועי יצליח לברוח. וגם לבן נכנס לדוח הזמן, הוא לא מאמין שהוא לא יצליח לתת שם מת. איזה מסע לא טוב. תגיד לא, כאילו זה מסע הייתי. כן, בסה. הפרש דל 8 בסופו של דבר הביא את המת. חבל. אבל אגב, היה יכול לברוח לזין 6, טוב, משחק קודם, היה יכול לברוח לזין 6, ואז לתת שח נחשף, שח חשוף. כן, קינג G6, מה שהם אומרים. כן. וואו, 4-1.
עד 6, נעשה עוד 2 ניצחונות ונגמר הסיפור. טוב. שמונה, כן. זה מסע יפה. זה 5 מים כאילו לקחת, והלקיחה, רץ מכה, וצריך מרווח שם. פרש בית 5, רוצה פשוט להשתיל פה פרש באף 6. אז למה לא עושה את זה קודם, ואז נחייב בזה 5? בגלל הצליח מכיזן 2, הבנתי. אוקיי. טוב, לקחת ופרשי 5 כנראה. או מיד פרשי 5. עושה... לא שיחק עדיין. אז סתם לקחת בזה 5, גם זה אפשרות. ולהמשיך ללחוץ על אוי, הפרש לקחת, ולהמשיך ללחוץ על פה. הרבה אפשרויות ללבן, בגלל זה לא מפתיע שאני חושב עכשיו. יש פה מה לחשוב. כן, פרש מכה, הוא רוצה או ברב 7 או בחד 7 לקחת, במסתם. שליטה, כן, מלכה שתמשך. בצער זה נראה לי. או פשוט להתעלם, כי יש לו רק חייל בחוץ, אז פשוט לקחת לו אף שם ולהמשיך את ההתקפה. פרשה 2 יכול לזה. כמה כזה נרבה, חשבתי על זה, לא, אני לא יודע כמה זה טוב. כשהוא לציין על 5, פשוט מציבים חייל ב-6. אוקיי. עכשיו יש איום לקחת פה כנראה, לא, רץ מכה. רץ מכה, פרש בציין 7, זאת אומרת עם מלכה מכה, אולי מלכה מכה בשביל לפנות את הארוכה לדלת 8. אז אולי זה לא איום באמת. מה כן לבן לא רוצה לעשות? טוב, להצליח. להתבנקר, לא יודע. חייל ברף 6. כן, אולי חייל ברף 6, זה מספיק חזק. לקחת ב7, לא, אז להציב פה כל מיני. ממש ברף 5, מן הסתם. אוקיי. המלכה ו4 נראה לי קצת יחיד, עבד בדלת 4. או להחליף את המלכה. אבל זה לא רואה בשביל מה. לקח ב7, רץ מכה. פרש ב6. אולי איזה רעיון, תוציא 7, לא, אבל אפשר אפילו לקחת פה ולקחת משך. תראי זה. פרש ב6 מיד. אוקיי. מאיימת, יפה, יפה. מאיימת שם. זהו, לא נותן את המלכה. אפשר מלכה אפילו אופן שם. או... אפילו רץ מכה. כמעט חד 7. עכשיו תרץ מכה ואסור לקחת את המלכה, כי אני לוקח את דן 7, פרש לפה, ואז מעמדתי מלכה. אבל גם ככה אפשר לדחות את אותו דבר, בלי... עכשיו באמת ככה. שתראה, דלת 5 פה. מכה, חייל ב6. זה יכול להיות מעניין. או חייל, אלף 6, לא. מכה, חייל בבית 7. צריך בית 8, מכה, מכה. ומכה לפה. ונראה לי, זה הרעיון שלו. אפשר הצלחה גדולה פה אפילו. לא שם לב אפילו. אין לשחור הרבה כלים, אז זה לא משנה לו כל כך ששחור יתקיף. אוקיי. נראה מבטיח.
לא, לקחת עדיף מלך טלת אחת, נראה לי, ולקחת, או מלך וו אחד אפילו, כי אין מספיק כלים לשחור לתת מעט, ואז כאילו אני מרוויח צריך בלתת, לא, אבל צריך נרדת לך יותר בטוח, לקח בכל זאת, מה הוא? הייתי לוקח את זה כנראה, היה בשלוש, באמת שחור אין כל כך הרבה כלים להציב, זאת אומרת, הנה עכשיו ג' שלוש, לפנות מאוד חשוב לשחק ג' שלוש ולפנות את הארוכה ג' שתיים למלך, לבריחה. לא חושב שיעשה את זה. בכל זאת שם את החייל, כנראה יודע שאין לו, אין לשחור מספיק כלים. רק חייל אחד להציב פה, אז מלך ג' אחד ואין לו עוד חייל להציב. זאת אומרת, הוא יכול לקחת, תקחים, מציב חייל, מלך בורח לי פה. ושחור אין כל כך איך למנוע, יש לו רק פרש אחד, זאת אומרת אם הוא יציב את הפרש נניח איפשהו, נניח פה מלך יברח איכשהו, ואז ניתן לו פשוט שח ולא יהיה לו מה להציב, יצטרך לחזור עם הכלים מאחורה, וזה די מתכון למט, כאילו, זאת אומרת, כן בדיוק, עכשיו הוא חייב לחזור עם הרץ אחורה, ואז נציב פה חייל בזן 7, טוב, נראה לי שחזרנו לעצמנו, לפחות משחק כזה, משחק טוב מאוד של רוי, ניצחון בצדק, כאילו, די מקדים את המאוחר, אבל אני לא רואה איך השחור יוצא מזה, אז פשוט לוקחים את הרץ, ויש רק חייל בחוץ. שייתן לו את הביטחון ולנצח כמה ברצף. לצערי זה עוד לא קרה. טוב, אפשר אפילו להקריב דובר 8 נראה לי, כן, בדיוק. וחייל בזן 7. טוב, חייל בזן 7 ונצא בזן 8, אבל 8, למה? חייל בזן 7, טוב, גם ככה זה בזמן כפומט. מצוין, אחלה משחק, 4-2, יאללה מהפך. מה קרה? משהו קרה באמצע, כנראה ביקשו הפסקה או משהו כזה, או שרואי התנתק, לא, הם ממשיכים, פשוט יצא לי משהו. אוקיי. גם הפסקות בדו-קרבות כאלה זה דבר שמקובל, לא הפסקות ארוכות, אבל 5 דקות פה ושם, מישהו מבקש, תמיד נותנים. שוב חוזרים על אותה פתיחה של משחק הראשון. אוקיי, זה מעניין, הוא לקח ושם פרש בו"ב 4. אני אפילו לא זוכר אם זה באמת אותה, כן, אותה עמדה, בערך, רץ בבית 2, עכשיו רץ בזה 5, היה משהו, הפרש מחץ 5, כן, דורקים בגיל 3, כן, אותה עמדה כמו משחק, אפשר לקחת בדלת 4, אני לא יודע למה, אם פרש מכה אז מלכה מכה ומגינה על זין 7, אז פשוט לקחת בדלת 4, לא? כן. גם העמדה של שחור סבבה. לקחתי מלכה, עדיין מגינים על זין 7. אוקיי. בסדר. אפשר, כאילו אנחנו לקחנו שני כלים וחייל, או כלי וחייל על מלכה, אבל הכלים שלנו מאוד מאוד אקטיביים. אני מאיים פה להכתיב חייל בבית 2, מאיים פרש קוראים לו בגימל 2, הוא מאיימת, דבר יותר חשוב, אבל עדיין אפשר פרש בגימל 2, טוב לא צריך. אפשר הצלחה פשוט. גם לברוח מהאיומים וגם הרץ הזה הוא מאוד חזק. הוא שומר על הכל פה. כי להצלחה אני צריך לבדוק רק פרש 6, לא, רק פרש 1 יש. עמדה של שחור, תשמע, כן, הצלחה נראה לי סבבה, או סתם.
פרש בגימל 6. להגן על שני הריבות האלה של מערכת אופמט. ונראה להצלחה ממש בסדר פה. אני מתלבט בין פרש גימל 6 לפרש בגימל 6, כי התכוון להוציא את הפרש הזה, כן, פרש בגימל 6 בסוף עשה. נראה לא אהב משהו אחרי ההצלחה, אני לא יודע מה. זה פרש חד 6 מוכה, לא יודע. אבל בסדר, עדיין יש לו כל מיני יומים כאלה ב-2, פרש ו5 גם עושה מאוד יפה, זאת אומרת גם שומר על זה 7 וגם רץ מים על הצריח שם. מה הלבן יכול לעשות פה? באמת לא כל כך רואה מה יכול להגן, הוא מביא פרש פה. אין לו כל כך להגן על כל החולשות פה. זה יכול להיות ננסה לתקוף, כך בזן 7, רץ מכה, חיים בזן 7, ואף 6, וזה גם כן משהו. מה שלא רואה שם פוטנציאל. יש פה 6, זה דרך אחרת לתקוף, אבל אותו סיפור. דוקים עם החייל כנראה. כן. אז מחליפים הכל. ומלך ד' 8, כמו שדיברנו במשחק הקודם. זאת אומרת, רץ מכה ופרש מכה מלך ד' 8. אבל יש פה חייל בזן 7. זה הבעיה. אז אולי צריך זן 8 פשוט צריך לשחק. אבל אז, אוקיי. פשוט נותן את הכל וננסה לעבור להתקפה, כי קטנה לא תצא ישועה פה. אוקיי, חייל בבית 2 אולי. חייל בבית 2 נראה, מבטיח. מאוד מאוד, חייל בבית 2. הוא רק מנסה לא לחטוף פה איזה מעט. אם הוא רואה את זה, או איך, בבית 2 נראה כפילו זוכה נראה לי. כן, יופי. כך מה לעשות ללבן. הפרש נשאר מלך ד' שני. זה מלך ד' שני. יש פה לקיחה בזה. אוקיי. אז להציב משהו פשוט. להציב רץ פה. אז פרש פה. פשוט מצא. זה לא נעים. טוב, בואו נראה עד הסוף. מלך ד' 7, מכה, מלך ד' 6. רץ מכה. לא, רוצה לשים שם. דווקא זה פחות נראה לי. כי הפרש הוא פה ולא פה, ובזבזנו רץ. אבל אולי זה קצת הגנה גם על כל הערוגות האלה, יכול להיות בגלל זה עושה את זה. פרש לי פה נראה לי. הכי טוב. לא, אבל זה מאיים פה מעט. מאיים מעט. אז זה המסע היחיד. זה גם מעט. כי עוד פרש להציג בו 7, חבל מאוד. נראה לי במקום רס ו8 היית צריך לברוח לד' 7. וואו, 5-2. במקרה של 5-5 אנחנו ממשיכים עד הפרש של 2 נקודות. מקווה שנגיע לשם, אבל לא נראה טוב. לפחות בלבן הוא די תופס את העמדות שלו. בשחור צריך... טוב, אני חושב שנגיע לשחור קודם כל, אבל כן. טוב, זה הייתה בדיוק אותה פתיחה כמו שהיה בזה, עכשיו לפני שני משחקים. זה העמדות שלו. קראתי 7, פעם קודמת הוא שיחק, כבר לא זוכר מה שיחק, משהו אחר נראה לי.
הקונספט נשאר אותו דבר, זאת אומרת, אנחנו לוחצים כל הערוגות השחורות, מנסים לצאת מעט, פשוט. 6. פרש מקרה, אבל רץ מקרה, לא רץ מקרה אפילו, רץ מקרה בלי זה. זה פרש מקרה ואז לקח בשל. הרץ הזה הוא יותר חשוב מהצריח הזה. בשביל הלבן, בגלל שהוא מגן על המון חולשות פה. אם אנחנו נחליף את הרץ, כאילו, אם אנחנו נחליף את הרץ הזה, הוא בדיוק זה מה שרועי עשה, אז וניקח את הרץ פה, נוכל להמשיך, עושה משהו אחר עכשיו, כאילו ברף 7. ניקח פה וניקח פה, ואז כאילו נקריב ברף 6. פה זה גם סבבה יכול להיות, פרש חד 6, נעשה 6, כן. כן, אם הוא מלכה מכה אז צריך בזן 7. איך מלכה? כן. אז אולי מה שרועי עשה זה יותר חזק כנראה, אפילו אולי כנראה. מלך זן 6 יחיד, כי על זה פשוט חייל ברף 7. על מלך ברף 8 אני פשוט לוקח, אם איום חייל בזן 7, כי אני לוקח בזן 8 ממלא. ועל מלך מכה אני סתם חייל בזן 7 ומאיים כל מיני כניסות צריח וזה. כן, לקחת את זה צריח. עוד בסיפה ממנו. כן, ברור. אפשר אפילו צריח בזן 7 אחרי זה, עם מלך מכה. אני לא צריך להכות, אבל אז כאילו פרשת פה. כן. אז בחטא 8, זה ממש גם זה. עכשיו עוד צריך פה חייל פה. באתי חייל. צריך פה, ופשוט החייל יכול לבוס או צריך דווקא. לא יודע. חייל ברף 7. למה לקחת את זה? איזה תרץ. נושא חייל ברף 7, למה זה תרץ? כי יש לנו, היה לנו חייל. היום הוא יום. הוא רציני. כן, זה הבעיה. עכשיו אולי חייל בחטא 6. אולי חייל בחטא 6 עדיין טוב. אסור לקחת כי לוקחים, מה שמותר לו. אה, אתה צריך את 7, מה אתה דמיין 7? לא, בסדר. חייל בזן 7 עכשיו, או רץ בזן 7 ולקח במף 6, כן. כי רץ, ואז רץ לקחת, כי עצור ניקח. עדיין לבן עומד בסדר, אבל שהוא איבד הרבה מזרון שלו. אני חושב פספס פה שחייה. צריכה התייחסות. לקחת. לקחת. שתף פה, לוקח. צריכה עדיף. בטוח. סיגנל והזמן.
לא להיכנס לדוח זמן. רועי מנוסה שואל ותיק. את כל הטריקים והכל. טוב, לקחת ב7, פשוט. היינו פה על שחר מעטים, אני חושב. לקחת ב7, אני חושב. צריך להיזהר לא לחטוף איזה מאט שם, אבל לא נראה לי. או מה כזה נראה? אני בכלל לא רוצה לתת לי צ'אנס. יש לי כל מיני פרשים ב1-3 או דברים כאלה. הבעיה שעכשיו נכנס לתוך הזמן. על 5 חייב 6 חיים. אז מכה, לא גם לא טוב, אז מכה, במקום מקר, אז ברב 7. כן, 5 נראה לי. אולי ברב 5 עדיף. כן, ברב 5 עדיף להצליח. לא היה אותו סיפור. אסוס. עמדה די ככה את הספויה שגם כאילו אחרי כל הפספוסים והכל עדיין אני חושב שגם זכוי פה שעוד פעם צריך לדייק. יפה, זאת רבה יפה. צריך את 800, יופי רואי. יאללה, נצח בשחור בדיוק, שינינו את הדיסקט, פתיחה אחרת, מקווה שיהיה טוב. לא יש 6 עוד פעם. למרות שהגענו לעמדה ממש מבטיחה בשחור, אז אבל עדיין לא יודע. כך כל כך לא בזמן. פרש בחד 5. אוקיי. פרש בחד 5. לקחת את הזה, אפשר, לא? אתה צריח. מלכה מכה. טוב, קודם כל אנחנו רוצים להרוויח את הפרש. רגע אפשר לקחת את הזה. את הפרש ב4, לצל 8, פרש ב3. חצי 4, רצת ל8, פרש לרסוף 3. כאילו רצתי ב3 קודם כל. שוב, רצי 4, רצתי 8, רצתי ב3. משהו בדל 2. רצוף 3. לא בטוח שיש מספיק כלים, אבל זה בהחלט סביר. כי חשוב מאוד הפרש שהוא שומר, זאת אומרת, גם אם רצתי בגימל 7 או יחזור, לא יהיו פה מאטים. לא יהיו פה מאטים בזה, אז אפשר לנצל את הטמפו הזה ולנסות לתת מאט לשחור. הייתי הולך על זה. הוא לא, רואי פשוט עדיף לשים חייב ב7, לשמור על הערוגות האלה. בעיה שבקריזי אוס, לפעמים הטמפו קריטי. את עכשיו צריך בית אחד, סתם דוגמה. טוב, אפשר אפילו לקחת פרש מכה, אפשר אולי לקחת פרש מכה, פרש 2-4. שני כלי, לא עדיף לקחת פשוט את הצריח. כן, ואז לוקח את הפרש. אוקיי. אז זה, טוב נניח. הכל מוגן פה. נראה לי רואה. טוב, קודם כל שח. קודם שח. בסדר, אפשר לקחת. הייתי נותן שח. משהו, בסדר לא צריך. אפשר פשוט לקחת. אז אני פתיחה פה, לשח פה, משהו להציב, ואז פרש פה. אז חוגגים, כן. רואי די הגן על העמדה שלו. לבן יש איזה רעיון להשתיק חייב בו"ב 6, אבל אני חושב שזה לא משהו. אפשר לקחת את 4 פשוט. מה שלא פשוט, כי שוב הפרש יקה, מלכה מכה, רץ כמש 3, וזהו חושב כנראה. פרש, מלכה פשוט לקחת פה, לקחת את הרץ. אז כן, פשוט לקחת את 4. זה ממש טובה. יש גם רעיון שצריך אלף אחד, אולי זה אפילו יותר חזק. מלכה מכה, פרש כמש 2, 2, כן, מכה, כאילו. פרש בו"ב 4 יש גם. אין לנו פרש. סליחה, פרש בו"ב 4. טוב, כנראה בוחר בין רס מכה את 4 לצריך אלף אחד. וצריך אלף אחת עדיף באמת.
כן, צריך 1,001, הייתי עושה צריך 1,001 פה. בוא נראה מה הוא יבחר, כן. צריך 1,001, בדיוק. עד אחרי זה ייגמר, אבל לפחות משחק טוב, הרסת את שלו. משחק טוב לשחור הפעם. מלכה ונעימים. אני אומר, צריך מלכה לפחות פעם שקיבל 2. יותר חזק, גם יותר חזק. טוב, סיים להספיק. אולי חייל פה, טוב להקים. קודם כל להקים את המלכה. היום רץ פה, החלפות והמשך התקפה. לא אפתח בזה שטן, אבל נראה טוב. אין גם לרמה כל כך שום תוכנית, כאילו, לפרוץ את ההגנה של השחרור. רץ לפה, שוב, רץ ל-2, לזוז למרץ, רץ ל-2. ממש. נקודת 3. רוצה פשוט לפרש. לא קורה הרבה בדו-קרבות שאותה פתיחה שהתחלת וזה ממש לא הלך לך, פתאום הפכת את זה והצלחת. בדרך כלל כשאתה משחק באותה פתיחה, אז אתה תוצאות בהתאם. כאן אנחנו רואים, עדים למשהו חדש, אני לא רואה את זה הרבה בדו-קרבות, שרוי התעקש על הפתיחה שלו, שכנראה הכין בבית, וזה כן מצליח לו בסופו של דבר, למרות ששני הפסדים מאוד צורבים, כאילו, הייתי מחליף את הדיסקט, הוא את הקשר שלו, וזה נראה טוב. שני מסוים אחר, אוקיי, סליחה. עכשיו שהם עשו הלוך חזור, בסוף אני עשיתי את ההלוך חזור. אוקיי, לייב. לא צריך להיות פה משהו. בדרך כלל לא צריך להיות פה. חייב שאלה שסדפת. ארת מלכה. וצריך פה. יפה מאוד, יופי רואי. יאללה, עכשיו בלבן, וחוזרים. תודה רבה. אגב, הבחור הזה בלבן עשה לי גם, בערך אותה פתיחה רק בלבן, שהוא שיחק נגדי ופירק לי את הצורה, כן. 4 פעמים אתמול. אני לפחות אראה איך רואה מתמודד עם זה, כחייב ב7. אבל אז זה 5 אין, בגלל זה כבר שתוצא 2. יפה. אז הגענו לאותו, בדיוק אותה פתיחה למעשה. החייל, לשים לחייל בזה 5, במיוחד שהוא מחליש את כל הערוגות השחורות האלה, הוא גם נותן אפשרות להוציא את הרץ,
לאיים גם כאילו בלקיחות וגם. רץ A7 עכשיו, זה מה שהיה במשחק. גם היריב, כי עכשיו זה חדש. שינה את העשה, לא חושב שזה עוזר לו כל כך, כי עכשיו לוקח בג' 6 ולוקח בז' 5, והלקיחה פרש ו6. לוקח פה, לוקח, רץ מקיף ז' 5, לוקח ופרש בו' 6. לוקח את הצריח, הוא מיד לוקח עם הפרש, גם זה אפשרות. כן, פשוט המשכתי. זה מה שהיה באחד משחקים אפילו, אני זוכר. בערך, אז היה רץ פה. כן, שום נראה מבטיח. תראים פה שיש איזה משחק נגד, והבחור הזה הוא אלוף העולם לשעבר, הוא שחקן מאוד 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 חזק, הוא בטופ 3 עולמי אני חושב, אז הוא כותב ששחור יכול להיות משחק נגד, אחרי פרש מכזה 5, נראה, עד כמה שהוא צודק. פחות מוזר. זאת אומרת, מגיע על רב 6, זה ברור על זה, אבל סתם נניח חיה ב4. כמה יעזור לו. בקש חיה ב4, או אפילו קיבל 4, אולי אפשר. גימל 4, למה לא? כאילו לא לבזבז את החיה, אם אני אצטרף אותו מתישהו להציג בזין 7, או לא למקום. כנראה רואה מתלבט, או חיה לשים ב4, או לשחק גימל 4. לא רואה אופציות אחת מפה כל כך. ב4 זה ממש סולידי כזה, וככה בהחלט שיהיה עם אותו רעיון, כאילו להציג, כאילו הוא נותן בזין 2, אבל אותו רעיון, זאת אומרת, קו 3 גם יש. כן, קו 3 עכשיו. יש פה לקיחה, לא, אין לי, גם קו 3. גם מצריח וגם כאילו, לא רואה סיבה שצריך את זה במיידי. ההבדל ביני לבין השחקנים ברמה גבוהה, שהם רואים הרבה יותר דברים ממני, ואז מה שקורה, הם כאילו רואים את, אני בטוח שרואה את המסע הזה, וגם מתכוון לשחק ככה, ובטח ראה משהו שאני אולי לא ראיתי. ואז זה מתחיל להסתבך, אולי צריך זין 6, לא יודע. אבל הייתי משחק את זה אינטואיטיבית, אוטומטית, באותה שנייה, לא הייתי מבזבז על זה חצי דקה. ובטח רואי ראה משהו, טוב, עכשיו חייל פה עדיין. רץ לפה אולי, לא יודע. אולי לקחת בו' 8 וחייל בזין 7, גם אפשרות. כן, מה שהוא עושה כמובן. לקחת בגימל 7, לא, פה עכשיו חייבים לקחת בגימל 6, שלא יהיה, לא מפחד על הדבר הזה. זה שומר על העיקרון, המלך שלו לא הכי מוגן שבעולם, אז הוא מעדיף להחליף כמה שפחות כלים, וגם הרץ הזה הוא די שומר על כל הערוגות האלה, הוא תמיד חושב, כאילו, גם כשמתקיפים צריך לחשוב ההגנה, וכאן בדיוק זו דוגמה. זאת אומרת, הוא לא לקח את הפרש בו' 6, למרות שהפרש מאיים, כאילו לקח את האתר והכל, כי הוא ראה שהרץ הזה מגן על כל הערוגות האלה, שהמלך שלו לא הכי מוגן, והוא יצטרך את הרץ הזה, וכאילו כרגע יש לו התקפה גם בלי שהוא ייקח, זאת אומרת, הוא לא מפחד מהלקיחה פה, כי כנראה שם משהו הרבה יותר חזק, וכי הרץ הזה שומר על הערוגות האלה. ועכשיו לא תהיה לו ברירה, הוא כן יצטרך לקחת? אוקיי, וואו, זה מעניין. ומה הלקיחה פה? הוא מתכנן עכשיו פרש פה גם, כן. פרש פה יש אבל מלכה F3 מותר. עדיין לבזבז חייל פה,
שהפרשים לא ייכנסו לבית אל, וזה גם משהו חיובי. ואז הוא יכול לברוח לי פה נניח. טוב, מלכה א3, בית 4, מלכה לפה. מלכה 4 פשוט. היום לפרש. ועדיין הרץ הזה שומר את הערוגות האלה. אוקיי. מלך דלת אחת, שוב, בורח למקום די בטוח. הערוגה דלת אחת, כמו בהרבה מקרים, די בטוחה עבור המלך. עכשיו אפשר לקחת ופרש F5, אני חושב. כן, אין שום סיבה שלא. אני מקווה שהוא רואה את זה, צריך לראות את זה, או בטח לחפש. קודם כל ניתן שח, קודם כל מחליף מלכה, אבל אז מלכה לוקחת, ועל לקיחה אפשר לקחת את הזין 7, אני לא רואה למה לא עשה את זה. למה לא עשה קודם? יש גם משחק נגד פתאום. שאין. אוקיי, מדלת 4, מה יש לחשוב פה? מעט זמן גם. טוב, אני לא מבין מה הולך פה, מה לא הולך מדלת 4. הוא רוצה שם מעט פשוט. אבל אין זמן, אין זמן. זה קריטי כל כך, תחשוב איזה לחץ זה, זה 5-4, וכל הדור הדו-קרב זה כאילו נמצא על השניות האלה. זאת אומרת, עכשיו, אתה אומר אתה חייב לקחת אותו שלא שחק, זה חלק. זה לחץ לא נורמלי, ונראה לי זהו, ברירה חייב לקחת את המלכה. אוי, איזה טעות. היה לו פרש F5 ונגמר המשחק, אני חושב. ופה כנראה הוא מפסיד. אוי אוי אוי, כן. פרש F5, הנה במצב הזה. לא רואה, כאילו לקחת בג6 ו-F5. שנייה בוא נראה. לא פה. הנה, לא, שנייה. כן, כאן. זה פה פשוט לקחת ב-F6, בג6. אנליז בורד. בטוח שמחשבות, כן. טוב, אומר לך תשמע מה על זה. רץ מכה, פרש F5. יש לו בריחה לפה. זה מה שלא ראיתי. אוקיי, אז מה כן? טוב, זה עדיין פלוס 15, זה לא זכוי לגמרי, אבל נקראת 8. טוב, פרש מכה, רץ פה, 6, מכה, פלוס 27. טוב, זה עמדת כזו ספייה. פשוט מלכה לפה. זה מה שהיה זוכה. מלכה לפה צריך מכה. טוב, בוא נראה את הווריאנט הזה. מלכה לפה, צריך מכה, שהיה מכה. מלך מכה, צריך פה. טוב, קשה לראות, זה כל הקטע שיש רק מלכה להציף, ואז, טוב, אם מלך מכה, אז רץ מכה פה, ממשיכים התקפה, רץ מכה, פשוט מלכה פה, אין לי שחור איך, וכאילו, פה אז מת, אסור לקחת כי מלכה פה אז מת, וזהו. מאוד חבל, מאוד מאוד חבל, כי רוי באמת כמעט חזר, כמעט עשה את זה, פשוט להגיש מזל, אני אגיד. מקווה לקרבות יותר טובים, זאת אומרת להמשך תחרות יותר מוצלחת מבחינת רוי, עדיין יש לו סיכוי כאמור להילחם על הגביע, ונשתדל לשדר את המשחקים הבאים שלו. תודה על ההקשבה ונתראה בפעמים הבאות, להתראות. Okay.